כשהיה השר מונטיפיורי בן 80 אז באו לביתו המלאכים הלבנים עמדו על מיטתו וכך אמרו אליו הקדוש ברוך הוא רוצה אותך אליו וכך ענה השר מונטיפיורי בדיוק סלחו לי רבותיי אך באמת אני עסוק יש הרבה צרות לאחינו בעולם הנה פוגרום ברוסיה איך לא אבוא אצלם כי מי אם לא אני יעזור פה לכולם והוא עלה למרכבה ודיו לסוסים אמר ופה מתן בסתר, ושם הנדבה פה צביטה בלחי, הליטוף של אהבה ולכל היהודים שמחה וגאווה וכל הכבוד לשר וכל הכבוד לשר וכשהיה השר מונטיפיורי בן 90 אמרו לו תעלה ושם למעלה מבקשים שאל אותם השר תגידו איך אוכל איך עלילת הדם בדמשק תבוטל הלא צריך ללכת לפחה הנפזה להגיד לו תתבייש איך מרשים דבר כזה ואם צריך לשים לו ביד איזה בקשיש מן המתן הגדולה אך שאיש בה לא ירגיש אז מי אם לא אני לטורקי את זה יגיש והוא עלה למרכבה ודיו לסוסים אמר ופה מתן בסתר שם הנדבה פה צביטה בלחי או ליטוף של אהבה ולכל היהודים שמחה וגאווה וכל הכבוד לשר וכל הכבוד לשר וכשהיה השר מונטיפיורי בן 100 אמר מספיק לי די הנשמה שלי שבעה הלכו מיליונים לירות ופרנקים ובשליק אבל ליהודים זה אף פעם לא מספיק אמרו לו כבודו רק יבוא ויסתכל צריך לבנות עוד חדר לקבר של רחל להגביע את הכותל המערבי לנבש העננים יהודים יש להביא ומי אם לא אתה יא מורי יא לבבי והוא עלה למרכבה לסוסים אמר ופה מתן בסתר שם הנדבה פה צביטה בלחי או ליטוף של אהבה וכל היהודים שמחה וגאווה וכל הכבוד אל השר וכל הכבוד אל השר וכשהיה השר בן 100 ועוד שנה נשקוהו מלאכים בנשיקה האחרונה וכך את העיניים עצמו בבוקשו רק אבן ירושלמית מתחת לראשו עטוף תלית של משי ונח בתוך ארון
גמר השר משה את מסעו האחרון, אך יש עוד אנשים המוכנים להישבע, שלפעמים בלילה כשחושך בסביבה ראו את מונטיפיורי על יד המרכבה. סוסים אמר, הוא פה מרגן בסתר ושם הנדבה, הוא פה צביקה בלחי או ליטוט של אהבה, ולכל היהודים שמחה וגאווה. כל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר.